כמו שאתם יודעים זה לדייק, לפחות חלק מהמשפחה. אז אנחנו נמשיך את המסורת הזאת ונעמוד בזמנים. תודה רבה למי שבאו מרחוק ומקרוב. תודה לרב יואל שהגיע נראה לי הכי מרחוק כמעט לכבד אותנו, תודה רבה. כמו שכתבנו בלוז נגיד כמה דברי פתיחה. אבא שכבר כמה שנים טובות לא נמצא בבמה של מגידי השיעור, יחסי שחזור לימים עברו ל-70 שנות הוראה, ויגיד כמה דברים ממנו, ולאחר מכן במרכז הערב שיעורו של הרב יואל, אם תחתום בדברי ברכה משלה. אז נתחיל. אז באמת בשבת הקרובה ימלאו לאבי מורי 90 שנים, 90 שנים שבהם הוא צעד בשדה החינוך וההוראה בד בבד עם אמי מורתי לאורך עשרות שנים. לקראת ערב הלימוד הזה הכנתי ממש דברי פתיחה קצרים שיפים גם בפרשת השבוע שעוסקת ביומו האחרון של משה שהגיע לגיל 120, אז אפשר להביא גם מהדברים של היום הזה. כדבריו של משה, ויכתוב משה את השירה הזאת ביום ההוא וילמדה את בני ישראל. ערב הלימוד כונה בכותרת המורה לתנ"ך והתנ"ך כמורה, ולא בכדי. אבי מורי ראה ורואה את עצמו קודם כל כמורה, אף שבראשית דרכו הייתה סלולה בעולם האקדמיה, לכאורה סלולה בהיררכיה האקדמית, באוניברסיטה העברית, שם השלים בהצטיינות את לימודי התואר השני, באמצע שנות ה-50 של המאה הקודמת. אבל ריבונו של עולם כיוון את הדברים קצת אחרת. בכל מקום שאבי מורי רצה ללכת לכיוון האקדמיה, ריבונו של עולם כיוון אותו אל שדה החינוך, וכך בשנות ה-50 הם ירדו, אבי ואימי, אל באר שבע להקים את בית הספר התיכון שם, החטיבה והתיכון. ובהמשך, כשהוא רצה כבר לכתוב את הדוקטורט, אז הזדמן לו לצאת למספר שנים לשליחות בפלטבוש בניו יורק, וכן על זה הדרך, שהוא כבר חזר מניו יורק, וכבר חשב שאולי אז הוא יחזור לעולם האקדמיה. אז הוא הקדוש ברוך הוא לנחות כאן בעיר הקודש, תיבנה ותיכונן חיפה, בטכניון, ומי שמכיר להוליד כשנו של הרמב״ם תלמידים רבים בשדה, תלמידים רבים, בעיקר עולים חדשים, תלמידים רביתם של הוריי, שאין כדוגמתה, וגם שמה ממרצה היה למורה. אז חשבתי לנכון לדבר קצת על המילה מורה בתנ״ך. ותמיד אבי מורי תמיד לימד אותי, תמיד תתחיל בקונקורדנציה, איפה המילה מורה מופיעה? זה הדבר הכי חשוב, ואז אתה מקבל פרספקטיבה. אז שם התואר מורה מקורו בפועל ירא, יוד רשי. ולא נשאר מובנה, כמובן להורות לאחרים. וגם שפועלים בתנ״ך, זהו שם משותף, כמו שהרמב״ם נוהג להסב את תשומת ליבנו, שם משותף, שם רב משמעות, יש משמעויות רבות למילה מורה. משמעות של ירא או להורות, להיות מורה זה להורות, זה ללמד, זה לכוון, זה להכווין, וכן יש משמעות של ירי, של שיבור חץ, ובסוף יש גם משמעות של מורה, זאת אומרת גשם, היורד. המופע הראשון של הפועל ירא יימצא בדברי השם למשה, בעת שהוא נשלח להושיע את עמו. ועתה לך ואנוכי אהיה עם פיך והורתיך את אשר תדבר. זאת אומרת, המופע הראשון של המילה הוא באמת בתחום ההוראה. ומופעים רבים בתחום ההוראה נמצאים בתנ״ך, ולא נביא את כולם. אבל דווקא המילה מורה מפתיעה בתנ״ך. כי המופעים של המילה מורה בתנ״ך מופיעים בדרך כלל דווקא במשמעות לא כל כך נחמדה, כן? מניח שכולכם שגעו הביטוי בן סורר. הוא מורה, בכוונה היא במשמעות של מרי, מרידה. אני מניח שכולכם מכירים גם את הביטוי שמופיע גם הנביא, משתמש בביטוי הזה בלשונו המחודדת, ואומר לעם, ולעם הזה היה לב סורר ומורה, שרו וילכו. זאת אומרת, הנביא מכיר היטב את האמור בספר דברים. ולא אמרו בלבבם, נראה נא את השם אלוהינו, הנותן גשם יורה ומלקוש ביתו. שבועות חוקות קציר ישמור לנו. אני עוד אחזור בסוף לקשר בין היורה והמורה.
אבל כבר הפסוק הזה מחבר בין שניהם. ועד כמה שמפתיע הדבר, דווקא מופיע המילה מורה, ממש, כמורה מופיעים בלשון, כמו שאמרתי, לא כל כך חיובית. ישעיהו מזהיר אותנו מפני מורה השקר בדורו. ויחרט השם מישראל, ראש וזנב, כיפה ואגמון יום אחד, זקן ונשוף פנים הוא הראש, ונביא מורה שקר הוא הזנב. זה מתחבר גם לפרשת השבוע, וגם שם מופיע ביטוי זנב, מי שמכיר מכיר, לא נרחיב. וכולי. או במקום אחר הנביא ישעיהו אומר לעם, ונתן לכם אדוני לחם צר ומים לחץ, ולא ייכנף עוד מורך, והיו עיניך רואות את מורך. אולי קצת יותר חיובי, אבל עדיין משמעות היא לא הכי נחמדה. מקום המפגש בין המשמעויות השונות ילמד דווקא מהסיפור של יונתן ודוד. יונתן ודוד ערב פרדתם, משאחרון נאלץ לברוח מפני שאול, יונתן רומז לדוד המסתתר בצד המטווח, מטווח של החיצים, כי גורלו נחרץ אצל אביו, באם יראה שהחיצים שיראה יהיו ממנו והלאה. ויאמר הנערו, רוץ ומצאנה את החיצים אשר אנוכי מורה, הנער רץ והוא ירה החצי לאווירו, יונתן גם יורה חץ, אבל הוא גם מורה לדוד את הדרך, הוא מכווין אותו. ומי שמכיר את היחסים בין יונתן לדוד, אם היה לדוד באמת מורה דרך, אנחנו מבינים מאחורי הקלעים שזה היה יונתן בהרבה מאוד מובנים, באיך להתנהג, איך שלטון מתנהג, איך מלך מתנהג, מה מערכת היחסים הנכונה בין אדם בעל סמכות למי מי שנמצא מתחתיו. אז החץ שעה שנורא, אז סליחה. אם כן, אז מה הקשר? אבל יש עוד משמעות נוספת במשמעות של המילה מורה בהקשר של יונתן, ואם אתם רוצים להיות צינים, אז שיונתן מורה את החץ, מורה לנער, מורה לדוד ללכת, את מי הוא עוד מורה? רב יואל, אני מתקיל אותך בחידה, את מי עוד מורה? ממש סליחה, לא יפה. צודק. מורה את אביו. מה הוא מורה? הוא ממרה את אביו, הוא ממרה את אביו שאול, שרגע לפני כן אמר מה שאמר על יונתן, ועל זה בוודאי לא נחזור כאן. אז הקשר הוא די ברור, אבל כדי לבאר את זה בעוד דקה ברשותכם, יש מחלוקת מפורסמת בתלמוד. בתלמוד מחלוקת בין רבי יוחנן לריש לקיש בדבר מהות המזיק בנזקי אש. האם האש אישו משום חיציו או אישו משום ממונו? לא נכנס בעובי הסוגיה הרחבה הזאת, די בהבנה שאש נתפס כנזק שהוא כמו חץ המשולח ממקום אחד ועלול להגיע למקום אחר להזיק. או כלשון רמב״ם, אש שעברה והזיקה את האדם וחבלה בו, הרי המבעיר חייב בנזקיו ושבטו ובריפויו ובצערו ובושתו כאילו הוא הזיקו בידו, שאף על פי שאישו ממונו הוא, כמי שהוא הזיק בחיציו. החץ שנורא יכול גם להזיק. ולענייננו, לסיכום, זהו למעשה עניינו של המורה. המורה מכווין את תלמידיו, הוא מראה להם את הדרך, הוא משלחה מעם פניו, בכך הוא יורה אותם כחץ אל העתיד. אבל כאן גם הסכנה, האם הוא ראה אותם נכונה? או שמא כמאמר המשנה בפרקי אבות, חמים יזהרו בדבריכם וישתו התלמידים הבאים אחריכם וימותו וכו'. המורה יבחן האם הוא יהפוך את תלמידיו לממרים חלילה, הן בשל הוראה לא נכונה או כי יסניע להם את דרכו, או אפשר יהיה המורה מי ששינה את כיוון חייהם החץ. שעה שנורא, כהוראת המורה ימצא את דרכו בהתאם לזווית שבה נורא בראשונה. אז בטרם סיום, הבטחנו לקשור את העניין גם לגשם. הגשם הראשון, גשם הראשון היורה, כמאמר הפסוק בדברי הנביא יואל, ובני ציון גילו ושמחה ושמחו בהשם אלוהיכם, כי נתן לכם את המורה לצדקה, ויורד לכם גשם מורה ומלקוש בראשון. והמטר בארץ ישראל כידוע לכם, הוא מורה. במה הוא מורה? כל יום אתם אומרים את זה, בבעיה עם שמוע, נכון? הוא מורה איך אנחנו מתנהגים, האם קייעות או לא קייעות. לכן גם הגשם הראשון נקרא המורה. ואין ספק שזה גם לשונו של ספר איוב, הן אל יסגיב בכוחו מי חמו הוא מורה. אז אבא היה ועודנו מורה למופת. תלמידיו שכבר הימים זוכרים אותו ואת אימא לטובה. כך למשל סעדיה מבאר שבע, שנשמע דקה ממנו בהמשך היום, תלמידם משנות ה-50 התקשר לאחותי למקרא הזמנה לערב העיון, עד היום אינו שוכח את דרך הלימוד של התנ"ך בתיכון הדתי בבאר שבע. כיצד בדרך הוראתו נשלחו תלמידיו של אבי כחץ אל העתיד, מוכוונים היטב ומוזרים מן הסכנות שבדרך. נמצא התנ"ך כמורה, והמורה כתנ"ך, זהו הוריי.
זהו אבי מורי, תודה רבה. אבא, בבקשה.